צריך אתכם? מי צריך את ההתנסות המגעילה הזו שבאה לחנך את הילידים, שבאה להרים את הילידים? אתם פה למטה, אנחנו פה, אנחנו לא צריכים אתכם. לא עם היהדות המגעילה שאתם מביאים, ולא עם הגזענות, ולא עם ההומופוביה, ולא עם הכספים שאתם לוקחים מההתנחלות הזו וההתנחלות הזו ולפלג בינינו. אתם יודעים, אני דיברתי עם מישהי שגרה מול בית כנסת פה, בית כנסת שהיה שייך באופן מסורתי לקהילה האתיופית, והיא סיפרה לי איך באו מתנחלים ופשוט השתלטו להם על הבית כנסת, שינו להם את הנעימות בבית כנסת, שינו להם את אופן הניגון, שינו את התפילות שם על הבובות במשרד השיכון, והיד השנייה זה המתנחלים שמעבירים את כל התקציבים עכשיו גם בתקציב המדינה, כל התקציבים שעוד נשארו קצת לתוך מקום של רשת ביטחון חברתית, וגונבים אותם לטובת המפעל ההתנחלותי שלהם, לא רק ב-67 ולא רק בשטחים, אלא בעיקר פה. ובלי שאנחנו שמים לב, ההתנחלויות האלה צמחות בתוך הקהילות שלנו כמו פטריות אחרי הגשם. ויש לנו פה גם את עיריית תל אביב, שתכף יש בחירות. ואני רוצה להגיד חד וחלק, אם אנחנו לא נצליח להתאחד לקראת הבחירות, הקהילות שחיות פה בתל אביב ויפו, אנחנו נקבל עירייה שזהו, כבר לא נוכל עליה. אם עכשיו תל אביב מרגיש לנו שהיא לעשירים בלבד, היא עוד רגע תהיה תל אביב שמגרשת אותנו גם בלי למצמץ. ולא יהיה... לה אין יוג'ד חל למושכלת סוכן עמידר הלדין יוענון על אמריים מן סיאסת אל ישחף בחקיהם. סוכן יפה אל ערב, או מה תבקע מן סוכן יפה אל ערב, يعانون من سياسة تهجير وسياسة اقتلاع وسياسة انتشال، وهذه السياسة لابد أن تتوقف، وليفهم ولتفهم السلطة الإسرائيلية عامة وبلدية تل أبيب خاصة أن النكبة في يافا لن تتكرر، ولن نسمح بالمس بأي عائلة من العائلات العربية التي تسكن في مدينة يافا. ونحن نطالب أن يكون هذا النضال نضال عربي يهودي، لأنه نضال صادق ونهايته أن نحقق تثبيت وجودنا كمجتمع عربي في مدينة يافا. خبريني كريم.